אז כתוב, וכי תעשה, תחלל לעשה את כל מעשרת ובעלתך, רש"י אומר, כשתגמור להפריש מעשרות של שנה שלישית, אז קבע זמן ביעור, זה הווידוי של המעשרות בערב פסח של השנה הרביעית. למה דווקא בשנה הזאת? שהרבה אילנות יש שנלכדים אחר הסוכות, ונמצאו מעשרות שלישית קלים בפסח של רביעית, וכל מי ששעה מעשרותיו, יצריכו הכתוב לבערו מן הבית. ולמה זה נקרא שנת המעשר? מה זה כתחל שנת המעשר? שנה שאין נוהג בה, אלא מעשר אחד משני מעשרות. גירוש. הרי אנחנו יודעים שבשנה הראשונה לשמיטה, אנחנו מפרישים קודם כל תרומה גדולה לכהן. סיימנו תרומה גדולה לכהן, מפרישים 10% מעשר ראשון. סיימנו מעשר ראשון, בשנה, שנים, א', ב', ד' וה', מפרישים מעשר שני. מעשר ראשון נותנים ללוי, 10% מהתבואה. מעשר שני, 10% ממה שנשאר, עולים לירושלים ואוכלים את זה בירושלים. כשאי אפשר לעלות לירושלים עם הפירות בעצמם, מחללים את הקדושה על מטבע, ובזמן שבית המקדש היה קיים, עם אותו ערך של אותו כסף, הולכים, קונים אוכל ואוכלים בירושלים. זה בשנים א', ב', ד' וה'. בשנים ג' וו', אין לנו מעשר שני, יש לנו מעשר עני. תרומה גדולה לכהן אותו דבר. מעשר ראשון ללוי אותו דבר. ההבדל הוא שאין לנו מעשר שני, אלא יש לנו מעשר עני. אז התורה קוראת לשנה השלישית שנת המעשר. למה שנת המעשר? כי נוהג בו רק מעשר אחד מבין שני מעשרות הקבועים בשנים הקודמות. הרי בשנים ב', בשנים א' וב', היה לנו מעשר ראשון ומעשר שני. בשנה השלישית יש לנו רק מעשר ראשון, במקום מעשר שני יש לנו מעשר עני. לכן השנה השלישית נקראת שנת המעשר. אז כתוב כי תחלל לעשה את כל תבואתך בשנה השלישית. זאת אומרת, לך שתבער כבר, תפריש את כל תרומות ומעשרות של השנים א', ב' וג', אז אחרי שכבר סיימת את כל א', יש לך מצווה של ביעור מעשרות ווידוי מעשרות. שני מצוות שונות. מה זה אומר לגבינו? חכמים תקנו את זה בפסח, ערב פסח, בשביעי של פסח, של השנה הרביעית לשמיטה. כיוון שהשנה זה השנה הרביעית לשמיטה, אז אנחנו עושים ככה. בערב פסח עושים מצוות ביעור מעשרות. מה זה ביעור מעשרות? מי שנשאר אצלו בבית איכשהו, תרומות ומעשרות של השלוש שנים הקודמות, של שנה א' לשמיטה, שזה מעשר ראשון ומעשר שני, של השנה השנייה לשמיטה, אותו דבר, של השנה השלישית, שזה מעשר ראשון ומעשר עני, את המעשרות האלה צריך לבער ולהוציא מהבית. לבעל פירות, תגיד, אנחנו עכשיו בשנה הרביעית, מי שומר פה פירות? מה, אנחנו ארכיון? שומרים פירות מהשנה הראשונה, השנייה, אין לנו דבר כזה. אבל מה כן יש? יש כאלה שמנויים לקרן המעשרות. מי שמנוי לקרן המעשרות, אז קרן המעשרות עושה עבורה הכל. אבל מי שלא, והוא מפריש תרומות ומעשרות לבד, צריך להיות לו בבית איזשהו סוג של מטבע, שעליו הוא מחלל את הקדושה של המעשר שני. יש איזשהו בנוסח של התרומות ומעשרות, ואנחנו מחללים את הקדושה של המעשר שני, על מטבע שאיחדתי עליו במקום פלוני. יש גם ברכה שמברכים על זה. אז אותו מטבע, אסור להשאיר אותו יותר בבית. בערב ערב שביעי של פסח צריך לדאוג שלא תהיה לנו בבית המטבע הזה עם הקדושה של המעשרות. מה עושים? יש כאלה פעם היו עושים, היו לוקחים את המטבע הזה ושוחקים אותו, קודשים אותו. אבל היום לא עושים, ככה גם זה הרבה יותר מסורבל לעשות את זה. וגם מבחינה חוקית זה קצת בעיה לעשות את זה. אז מה עושים? עושים פתרון יותר פשוט. לוקחים כוס של סוכר ומחללים את הקדושה שיש לנו בתוך אותו מטבע על הכוס של הסוכר, שופכים את זה בקיר, ובזה מתכוונים לקיים מצווה מהתורה של ביעור מעשרות. מצווה שנייה שיש לנו זה מצוות וידוי מעשר. וידוי מעשר צריך כל אדם לעשות, אפילו מי שהיה בקרן המעשרות, מי שלא הפריש תרומות ומעשרות, גם מי שהפריש מעשרות שלא ידע בדיוק את כל הפרטים ואת כל ההלכות, צריך לקיים מצוות וידוי מעשר. מה זה מצוות וידוי מעשר? אז ביום שביעי של פסח, בזמן המנחה, תקנו שיגידו את הפסוקים האלה. ואמרת לפני השם אלוהיך, ביערתי הקודש מן הבית, וגם נתתיו ללוי, לגר, ליתום ולאלמנה. ככל מצוותיך אשר ציוויתני, לא עברתי ממצוותיך ולא שכחתי.
ובספר דברים, פרק חו, קוראים את הפסוקים מפסוק י"ב עד פסוק ט"ו, שמסתיים השקיף ממעות קודשך מן השמיים, וברך את עמך את ישראל ואת האדמה שנתת לנו, כאשר נשבעת לאבותינו, ארץ זבת חלב ודבש. יש לנו מצווה לקרוא את הפסוקים האלה. אז יש לנו מחלוקת בין הראשונים, האם המצווה הזאת נוהגת גם בזמן הזה, או שהמצווה הזאת נוהגת רק בזמן שבית המקדש היה קיים. הרעבד רוצה, רבנו אברהם בן דוד, רוצה לטעון שהמצווה הזאת נוהגת רק בזמן שבית המקדש היה קיים. בזמן שבית המקדש היה קיים, היה לנו מצוות בירור מעשרות, מצוות וידוי מעשרות. היום, כשהיה לנו בית המקדש, איפה תתוודר? כתוב, לפני השם אלוהיך. לפני השם אלוהיך, בזמן שיש בית מקדש, היום אין בית מקדש, וזה מצוות וידוי מעשרות. הרמב״ם אומר שהמצווה הזאת נוהגת גם בזמן הזה, שאין לנו בית מקדש. הוא קודם, המצווה הזאת נוהגת בכל מקום ובכל זמן. זאת אומרת, מה זה בכל זמן? גם כשהבית המקדש לא קיים. אז יש מצווה לעשות מצוות וידוי מעשרות. השולחן ערוך פוסק את דעת הרמב״ם, שיש לנו מצוות וידוי מעשרות, צריך לעשות מצוות וידוי מעשרות. הזמן של הוידוי, כמו שאמרתי קודם, זה במנחה של יום טוב האחרון של פסח. יום שביעי של פסח, אנחנו עושים את המצווה הזאת בזמן המנחה. באיזה שנים לשמיטה? בשנה הרביעית ובשנה השביעית, כמו שדיברנו מקודם, שזה השנה אחרי שנת המעשר, שיש בה רק מעשר אחד מבין שתיים. מתי יש לנו רק מעשר אחד מבין השתיים הרגילות? בשנה השלישית והשישית. עכשיו יש לנו רק מעשר ראשון, ואין לנו מעשר שני. אז ממילא בשנה העוקבת, אחרי השלישית זה הרביעית, אחרי השישית זאת השביעית, יש לנו מצוות ביור מעשרות ווידוי מעשרות. המצווה הזאת נוהגת דווקא ביום ולא בלילה. מתוודים דווקא ביום ולא בלילה. אם אדם רוצה להתוודות בליל שביעי של פסח, אי אפשר. צריך דווקא ביום. כתוב, ואמרת לפני השם אלוהיך, ביערתי הקודש מן הבית. והפסוק שסמוך לזה, היום השם אלוקיך מצווך, היום. דווקא ביום ולא בלילה. אדם יכול לקיים את המצוות וידוי בכל לשון שהוא מבין. לא חייב לעשות את זה דווקא בלשון הקודש, אלא בכל לשון שהוא מבין, אדם יכול לקיים את זה. ואם יש לנו קבוצה שרוצים להתאחד כקבוצה, שמישהו אחד קורא וכולם יוצאים ידי חובה מדין שומע כעונה. גם את זה אפשר לעשות. יש מקומות שנהגו, נראה לי שאצלנו לא נהגו כדירה, לא זוכר כזה דבר, שמוציאים ספר תורה בשביעי של פסח ומנחה, וקוראים בו בספר תורה את הדבר הזה, בלי ברכה כמובן, קוראים את הדבר הזה, ואז כולם יוצאים ידי חובה מדין שומע כעונה, כדי לחשוש לאותן שיטות שאומרות שצריך לקרוא את זה מתוך ספר תורה. אנחנו לא נהגנו בדבר הזה, להוציא ספר תורה, אבל עדיין, מצווה של הוידוי מעשרות, כן צריך לקרוא, לפחות מתוך חומש. נשים לא חייבות במצווה הזאת של וידוי מעשרות, אלא הבעל עושה בבית, נגמר ושלום. אם רוצות לשמוע, הבעל אמר לך שישמעו. גם אדם שלא הפריש תרומות מעשרות כסדר, לא ידע מה צריך להפריש בכל שנה ושנה, לא היית עוסק עם שום דבר, קנה כל הזמן מקומות מסודרים, לא הפרישו תרומות מעשרות, בכל מקרה הוא צריך לקרוא את המצווה הזאת של הוידוי מעשר, צריך לעשות את הוידוי מעשר. אני מסכם את הנקודה הזאת, כי זה משהו שאין לנו אותו כל שנה, יש לנו אותו רק פעמיים בשבע שנים, בשנה הרביעית והשביעית לשמיטה. אז יש לנו שתי מצוות שונות אמרנו, מצוות ביעור מעשרות ומצוות וידוי מעשרות. מצוות ביעור מעשרות, למי שיש לו בבית איזשהו פירות שהם לא מאוסרים, או שהוא שומר איזשהו מעשר מסוים שהוא עוד לא סיים לתת אותו לכהן, ללוי, לעני, צריך לסיים את כל ההפרשות של כל הדברים האלה לפני פסח, לפני יום טוב שביעי של פסח. היום אין לנו את הדבר הזה, מי שומר בבית פירות לתקופה כזאת ארוכה? לא שומרים. אז מה יש לנו? נפקא מינה תהיה רק במטבע שמחללים עליו את הקדושה של המעשר שני. אמרנו, מחללים את הקדושה על סוכר, את הסוכר שמים בכיור, שופכים, ובזה קיימנו את המצווה. מצווה שנייה שיש לנו, מצוות וידוי מעשרות, שקוראים את הפסוקים שדיברנו במנחה של יום שביעי של פסח. זה שתי מצוות שיש לנו. סיימנו את הנקודה הזאת. עוד נקודה שיש לנו השנה, שאין אותה כל הזמן, זה העירוב תבשילים. השנה בעזרת השם יתברך יחול יום שביעי של פסח ויום שישי. אנחנו נצטרך לבשל ליום שבת. מתי מבשלים ליום שבת? בחג עצמו. ביום שישי, בחג, מבשלים לשבת. אבל זה לא בכל אופן מותר. רק אם אדם עושה עירוב תבשילים. יש לנו משנה במסכת ביצה, בדף ט"ו.
המשנה אומרת, עושה תבשיל מערב יום טוב, וסומך עליו לשבת. מה פירוש? ביום טוב, התורה התירה לנו לבשל, אך אשר יאכל לכל נפש, ולבדו יעשה לכם. אבל מותר לבשל רק לצורך היום טוב בעצמו. אם אדם רוצה לבשל ביום טוב לצורך חור, למשל הגברת יודעת, מוצאי יום טוב, מגיעים כל הילדים, כל הנכדים, או יש כאלה שיש להם את המימון המוקר בשנה, לא כמו השנה שיש שבת אחר. יום טוב. אז היא רוצה כבר להתחיל את כל הבישולים מיום טוב עצמו. אז בשלום, אסור לעשות כזה דבר. אני רואה בהמשך, יש מי שאומר שזה איסור דאורייתא, יש מי שאומר שזה איסור דרבנן, איך שלא יהיה, אסור לעשות כזה דבר. מה קורה, האם מותר לבשל מיום טוב לשבת? אז אמרנו המשנה במסכת ביצה, אומרת, יהיה מותר לבשל מיום טוב לשבת, אך ורק אם אדם עשה עירוב תבשילין. כולנו יודעים עירוב תבשילין, אדם לוקח תבשיל, כזית של תבשיל, נדבר על זה במשך על השיעורים, אם הוא מתכוון גם לאפות, אז לכתחילה הוא צריך לקחת גם קבצה פת, ולוקח קבצה פת ועושה עירוב תבשילין, יש ברכה, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם שכינו מצוותיו וציוונו על העירוב, ואחר כך הוא אומר, תנוס לך בדין עירובה, ישר עליה וכו'. אז מה בעצם העירוב תבשילין הזה עושה? איך הוא פועל? מה זה, זה איזשהו קסם? עושים את הדבר, מה זה, איך זה עובד? אז במהות של העירוב תבשילין, נחלקו האמוראים בגמרא. יש לנו את רבה ואת רב אשר. רבה ורב אשר נחלקו איך בדיוק עובד העירוב, מה הוא עושה, מה התפקיד שלו. לדעת רבה, העירוב בכלל לא לצורך יום טוב. הוא לצורך שבת. מה פירוש לצורך שבת? עכשיו, תבוא ויש לך יום טוב. מה עושים ביום טוב? יש כאלה עובדים לעשות על האש, עושים אוכל, עושים את כל הבשרים. מכין, אוכל, יום טוב, משפחה באים, יופי. אחר כך יש שבת. כשאתה בא לבשל לשבת, אומר לו, תגיד, איפה כל הבשרים שלו? הוא אומר, אתמול, במנגל של היום טוב, סיימנו הכל. ובמה נשאר לשבת? לשבת, מה נשאר? נאכל טונה בקופסה. זה לא שייך. אז מה עושים? אומרים לו חז"ל, אדוני, אתה רוצה לבשל יום טוב? יהיה אסור לך לבשל, אלא אם כן תשים לך תזכורת מהם יום טוב שאתה צריך לדאוג גם לשבת. אז מה עושה עירוב תבשילין? מזכיר לנו בעצם שאתה צריך לברור לך מנה יפה לכבוד שבת. ככה אומר הרב. נמצא שכל מהותו של עירוב תבשילין הוא בכלל לא צורך יום טוב. הוא לא צורך שבת. מגבילים אותך ביום טוב כדי שאתה לא תשכח את השבת. טוב. רב השיח חולק עליו. הוא אומר לו, לא נכון. העירוב זה בכלל לא לצורך שבת. אז לצורך מה זה? זה לצורך יום טוב. מה יש לצורך יום טוב? הוא אומר, אדוני, אם אני אתיר לך ביום טוב לבשל לכבוד שבת, מה אנשים יבואו להגיד? מותר ביום טוב לבשל למחר. שנה הבאה יחול להיות אחרי יום טוב יום חול. אז מה הוא יעשה? יבוא לבשל מיום טוב לחול. זה איסור גמור. אין שום היתר לבשל מיום טוב לחול בשום מצב. אז אמרו לו, אדוני, תדע לך, אפילו לשבת אסור לך לבשל. אפילו לשבת. אלא אם כן תעשה עירוב תבשילין. ואז מה האדם יבוא לומר? יגיד, וואי וואי, יום חול, קל וחומר שאסור. אם לשבת אסור לבשל, מיום טוב לשבת אסור, קל וחומר שאסור לבשל מיום טוב ליום חול. לכן עשו את העירוב תבשיל. איך עשו ברב אשי? הרמב״ם, בהלכות יום טוב פרק ו' הלכה א', פוסק את דעתו של רב אשי. אני קורא לכם את הלשון של הרמב״ם. יום טוב שחל להיות ערב שבת. כמו השנה, יום טוב חל להיות ערב שבת, יום שישי. אין אופין ומבשלים ביום טוב מה שהוא אוכל למחר בשבת. למה לא? כדי שלא יבוא לבשל מיום טוב לחול. אז נמצא שהעירוב לדעת הרמב״ם הוא לצורך יום טוב. כמו רבה שלי ולא כמו רבה. שקל וחומר הוא. אנשים יבואו לומר קל וחומר. לשבת אינו מבשל. כל שכן לחול. לפיכך, אם עשה תבשיל מערב יום טוב, שיהיה סומך עליו ומבשל ואופה מיום טוב לשבת, הרי זה מותר. העירוב תבשילין מתיר. איך העירוב תבשילין מתיר את הבישול? כיוון שאז על ידי עירוב תבשילין יש לו היכר שאסור לבשל אלא אם כן הוא עושה עירוב תבשילין. הוא יודע שעירוב תבשילין מועיל אך ורק כדי לבשל מיום טוב לשבת, אבל לא מיום טוב לחול. וממילא סגרנו את החשש הזה, אין לנו חשש שיבואו לבשל יותר מיום טוב לחול, ולכן זה מותר. טוב, גם הרמ"א מביא את זה, בשולחן ערוך זה מופיע בסימן תקכ"ז בסעיף א', אז הרמ"א מביא את זה וכותב,
מה זה העניין של העירוב? פירוש העניין העירוב הוא שיבשל ויפה מיום טוב לשבת, עימה שבישל ואפה כבר מערב יום טוב לשם שבת. זה נמצא שלא התחיל מלאכה ביום טוב, אלא גמר אותה. זה הרמה. טוב. עכשיו, אדם צריך לדעת שאת הבישולים שמבשלים, הרי את העירוב אנחנו עושים בערב יום טוב. נעשה בעזרת השם מחר, את העירוב תבשילים. אבל את הבישולים של שבת עצמה, מתי עושים? ביום טוב. אז יש כאלה שמחכים לדקה האחרונה, לדקה ה-90, שמים את הבישולים ממש עם כניסת הדלקת נרות שבת, דקה לפני הדלקת נרות שבת. נראה עכשיו למה זה לא טוב לעשות כך. למה צריך לעשות את ההכנות לשבת מוקדם, ולא לחכות עד לרגע האחרון. אז כמו שדיברנו קודם לכן, מהתורה ודאי מותר לבשל מיום טוב לשבת. זה ודאי. רק השאלה למה? למה מהתורה מותר לבשל מיום טוב לשבת? הרי לכאורה, כל מה שהתורה התירה מלאכת אוכל נפש ביום טוב, זה רק לצורך היום טוב בעצמו. אז למה מותר מהתורה לבשל? ואם תגיד גם מהתורה זה אסור, מה שמתיר זה עירוב תבשילי, אי אפשר להגיד כזה דבר. למה? כי עירוב תבשילי זה לא דאורייתא, זה תקנה מדי רבנן. וכי איזושהי תקנה מדי רבנן יכולה להתיר לך איסור דאורייתא? מה פתאום? אין דבר כזה. לכן ודאי שמותר מהתורה לבשל מיום טוב לשבת. השאלה למה? אז בשאלה הזאת נחלקו בגמרא במסכת פסחים בדף מ"ו, רבה ורב חסדא. נחלקו בשאלה הזאת. רבה אומר, באמת מהתורה אסור לבשל מיום טוב לשבת. אסור. אלא מה? שכיוון שאם הוא יבשל עכשיו, אולי הזדמנו לו אורחים. ואז את הסיר הזה שהוא בישל לכבוד שבת, מה יעשה איתו? יכבד את האורחים. נמצא שהוא לא משתמש בו לצורך שבת, אלא לצורך יום טוב. רק בגלל זה מותר לבשל לצורך שבת. הועיל ואם מקלעי לאורחים. הועיל ואם הזדמנו לאורחים. אז הוא ייתן להם לאכול מהסיר הזה, לכן מותר לבשל יום טוב לשבת. אבל בלי זה, אם אין מציאות שהזדמנו לאורחים, ולאדם גר באיזושהי בודד, אין שום אורחים, אין שום כלום, במצב כזה, לכאורה, לפי דברי רבה, יהיה אסור. טוב. רב חסדא אומר לו, מה פתאום? אני לא מקבל את הסברה הזאת של הועיל. אין דבר כזה הועיל. נו, אז איך מותר לפי דעתך רב חסדא להתיר לבשל מיום טוב לשבת? אומר רב חסדא תר. יום טוב, גם הוא נקרא שבת. כתוב שבת שבתון הוא להשם. גם לגבי יום טוב, לא רק שבת. נמצא שהקדושה של שבת והקדושה של יום טוב היא אותה קדושה. אז אם התורה התירה לבשל ביום טוב לצורך יום טוב, אז התורה התירה גם לבשל ביום טוב לצורך שבת, בלי שום קשר לאורחים. אז אמרנו שתי סברות. רבה אומר, בגלל הועיל, באופן עקרוני מהתורה, אלמלא הסברה של הועיל, היה אסור מהתורה לבשל מיום טוב לשבת. אלא מה? שכיוון שיש לנו את הסברה הזאת של הועיל, ואם יקלה אל האורחים, אז הוא השתמש בזה לצורך יום טוב, זה מה שמתיר. ולעומתו, רב חסדא אומר לא, אנחנו לא אומרים את הסברה הזאת של ההועיל. ובאמת מהתורה מותר לבשל מיום טוב לשבת. איפה תהיה נפקא מינה בין שניהם? יש למישהו רעיון? הוא מבשל בדקה ה-90. או, זה יפה, קלט את זה. נפקא מינה ראשונה, אם הגברת מסיימת את הבישול, שתי דקות לפני הדלקת נרות שבת. אדוני, בכזה מצב אתה יכול להגיד, הועיל ואם הזדמנו לו אורחים, איזה אורחים? עד שאתה תגיש להם את האוכל, כבר ייגמר הזמן, ואף אחד לא יוכל לאכול שום דבר. אז לפי דעתו של רבה, האם מותר לעשות כזה דבר? לבשל ולסיים את הבישול כמה דקות לפני כניסת שבת? לא. ומי שעושה כזה דבר, הוא כבר קרוב להגיע לאיסור דאורייתא לפי דעתו של רבה. לדעתו של רב חסדא, אין בזה בעיה. תעשה גם כזה דבר, זה בסדר. טוב. איזה עוד נפקא מינה תהיה לנו? אם אדם מבשל ביום טוב לצורך חול, איזה איסור הוא עבר? הוא איסור דרבנן או איסור דאורייתא? יש במוצאי לא שנה כמו השנה הזאת, אלא שנה שיום טוב חל להיות ולא ביום שישי. דאורייתא. אז לא. בוא נראה. אז זה חל להיות לא ביום שישי, ביום שיש במוצאי זה את המימונה. הגברת רוצה לבשל, לא חמץ, הכל קשר לפסח. לבשל בשביעי של פסח, אוכל למוצאי היום טוב. איזה איסור היא עוברת? זה שזה אסור, זה ודאי אסור.
איזה איסור זה? דאורייתא או דרבנן? דרבנן. אם אנחנו הולכים לפי הסברה של רבה, של רבה בר נחמני שסובר הועיל, אז אם יזדמנו לאורחים, אז הוא יביא להם את האוכל הזה כבר ביום טוב, נכון? אז מה עושה הועיל? מוריד את זה מדאורייתא לדרבנן. זה עדיין אסור, כי גם לשבת זה יהיה מותר רק על ידי עירוב תבשילין. נכון, זה ודאי שאסור, לא יעזור אפילו על עירוב תבשילין. אבל זה הוא מוריד את זה מדאורייתא לדרבנן. ולדעתו של הרב חסדא, זה דאורייתא. למה? כי כל מה שמותר לך לבשל ביום טוב לצורך שבת, זה רק בגלל שהקדושה שלה היא אותה קדושה. יום טוב נקרא שבת, ושבת נקראת שבת, אותה קדושה. אבל יום טוב יכול, אז בשבת זה שתי קדושות שונות. ואם זה שתי קדושות שונות, אדם, לפי דעתו של הרב חסדא, שמבשל מיום טוב לחול, עובר איסור דאורייתא, דעתו של הרב חסדא. אגב, במאמר מוסגר, במושב אצלנו זה מאוד מצוי שיש לאדם, עובדים זרים, יש לאדם אדם מבוגר בבית, ויש עובד זר. אדם עושה, לפעמים עובד זר, כבר נותנים לו הרגשה כמו של בן משפחה, כדי שיטפל יפה בהורים, בסדר, מצוין, ככה זה צריך להיות. עושים על האש ביום טוב. אז שואלים, פלוני, מה אתה רוצה? הוא רוצה סטייק. זה מה אתה רוצה? רוצה פרגית, והוא שם לכל אחד על האש בהזמנה. הוא שואל גם את העובדת הזרה, או את העובד הזר, תגיד, מה אתה רוצה שנשים לך? הוא אומר, הוא לא אוכל כבש, למה אצלם זה עבודה זרה שמה, הוא רוצה רק פרגית. אז אם הוא שם את הפרגית במיוחד בשבילו, הוא עובר איסור דאורייתא. כל מה שהתורה התירה לבשל ביום טוב, לצורך אוכל נפש, לצורך אוכל נפש של ישראל, אבל לא לצורך אוכל נפש של גוי. אז מה יעשה? מה היה? כולם יאכלו על האש והפיליפינית הזאת התאכל? תעשה כללי, תעשה כללי. זה לא זה, היא תעלב, אחר כך היא תעשה לנו בלגן בבית, לא תטפל יפה כמו שצריך בהורים, לא תרגיש כמו בת בית. מה עושים? לא שאלים כל אחד מה אתה רוצה לה. עושים, תעשה. מי שיוכל, יוכל. מי שלא יוכל. תוספת. אני לא מוסיף במיוחד בשבילה. אני עושה באופן כללי, והיא תאכל ממה שעשיתי באופן כללי. זה מותר. אבל לעשות משהו שבמיוחד בשבילה זה אסור. זה במאמר מוסגר. אבל לפי רב זה יהיה דרבנן. גם אם הוא יבשל, זה יהיה מותר לעשות את זה. יהיה מותר מיום טוב לחול. לא, לא מותר. לפי הסברה שלו. לא אמרנו שמותר, אמרנו שלפי רבה זה מוריד את זה רק מישהו. ברור שאסור. היית לדרבנן. כן, אבל ברור שאסור. אבל לפי הסברה זה יהיה מותר. לא, הסברה, אמרנו, הסברה הזאת בכוחה רק להוריד את האיסור מדאורייתא לדרבנן. הרי מה רבה שואל? התוצאה מותר. רבה אומר, איך מותר מהתורה לבשל מיום טוב לשבת. אבל גם רבה מודה שבלי עירוב תבשילין, זה אסור. יש עדיין איסור דרבנן. התוצאה מותר. זאת אומרת, יש לי פה שתי שלבים. שלב ראשון להוריד מדאורייתא לדרבנן. שלב שני, מדרבנן למותר. מה מוריד מדרבנן למותר? העירוב תבשילין. ואם יבוא בן אדם... אבל כל עוד שאין לי עירוב תבשילי, אתה עדיין נשאר בגדר איסור דרבנן. יבוא בן אדם ויוכל בשבת, אי בשלה מיום טוב לשביעי, אחרי מוצא שביעי, ויבוא בן אדם ויוכל בשביעי. היא עדיין עבר איסור דרבנן. למה? כי הסברה הזאת של ההועיל, כן. היא מורידה את זה רק מדאורייתא לדרבנן. כיוון שהיא בדעתה התכוונה לבשל לחול, זה גזירה של חכמים? בכל, אז יש פה איסור דרבנן. בגלל שזה גזירה של חכמים, זה לא... כן, גזירה של חכמים. למה יש גזירה של חכמים? אז אמרנו, וזה מה שאמרנו קודם. בגלל כבוד יום טוב, בכל שבת, כל מה ש... והתוצאה מותרת? מה, האם עברו ובשלו כזה דבר? האם זה מותר או אסור? כן. אז זה תלוי אם זה בשוגג או במזיד, זה תלוי למי. לא, לכולם. במזיד לכולם. בגלל שיש מחלוקת. לכולם, לא. אם זה מדירה בלעלה, מדבר. לא. אבל בגלל שיש מחלוקת. לא. השולחן האור בסימן שני ותחת סעיף א', מחלק ככה. אומר, אם האיסור נעשה במזיד, אז למי שעשה את האיסור אסור לו עולמית. ולאחרים שנעשה בשבילה, סליחה, לא, ולמי שנעשה בשבילו זה אסור עולמית. אבל לאחרים זה אסור בו ביום. במהלך השבת, במהלך היום טוב. זה למוצא יום טוב. זה מטורה הייתה, אם זה מהתורה כל זה. כן, בסדר. אבל אם זה מדרבנן... זה יורד, נו. לא, זה יורד, אבל לא יורד עד הסוף, עד בזה. דרבנן זה יורד רק במצב של שוגג. יש באור הלכה בשני יתחת סעיף א', שאומר שמצב של שוגג, השולחן ערוך יסמוך על דעת, יש איזשהו חשבון של הגרם. אז מה ההבדל בין מדרבנן לדרבנן בשוגג? אותו דבר. לא, בין מה? בין מה למה? מדרבנן לדרבנן בשוגג, זה אותו דבר. קודם כל אתה שאלת על מזיד, אז אני הייתי על מזיד. עכשיו, בשוגג. אז בשוגג. אז
לא, בוא נדבר על שוגג. בשוגג. אם עשו את זה בשוגג, ויש פה איסור דאורייתא, אז זה אסור לכולם בו ביום, ומותר לכולם במוצאי שבת. ואם עשו את זה בשוגג באיסור דרבנן, אז יהיה מותר בו ביום לאחרים. בו ביום לאחרים. זה יהיה מותר באותו יום לאחרים. הוא לא צריך לחכות למוצאי יום, טוב? זה הפסיקה של השולחן ערוך. השולחן ערוך לא התייחס לזה, לדרבנן, אבל ככה הבירור הלכה מביא את הגרא עושה ספק ספקה בדעתו של השולחן ערוך. אתה עובד. מה? אז אם זה יהיה לפי הסברות שיש מחלוקת, כמו שאנחנו יודעים שיש מחלוקת בחכמים, ואם עבר ובישל, יהיה מותר לו אפילו בו... זה משהו אחר. יש כלל שהפרי מגדים כותב אותו, המשנה ברורה מביא אותו סעיף קטן ב' בשין י"ח, אומר כל דבר שיש לגביו מחלוקת בפוסקים, ויש פוסקים שמתירים אותו אפילו לכתחילה, אז אנחנו לא אוסרים אותו בדיעבד. אין בזה איסור הנאה בדיעבד. יש פה לכתחילה? לא, אין פה פוסקים שמתיר את זה לכתחילה. אין אף אחד שמתיר את זה לכתחילה, לכן הכלל הזה פה, במקרה הזה, ספציפית הוא לא רלוונטי. אתה עובד זרה, אם היא עושה לעצמה, אבל היא משתמש בשלך, אבל אין מה. רק העניין של לבשל בעלה, כאילו, עצם הבישול. כי הבישול הוא עשו. טוב, אז אמרנו, אני נזכר במה שדיברנו קודם, נחזור לעניין שלנו. אז אמרנו שיש לנו מחלוקת בין רבה לבין רב חסדה, האם אנחנו אומרים את הסברה של האויל, מה גורם לבישול ביום טוב, שאני מבשל לצורך שבת, מה גורם לזה שזה יהיה מותר מהתורה? איך זה מותר מהתור? אז אמרנו, רבה אומר, הויל ואי מכלי אורחים. רב חסדה אומר, לא, זה מותר בגלל שהשבת ביום טוב זה אותה קדושה. המשנה ברורה סעיף קטן ג' כותב כך. מלאכות שבת אין נעשים ביום טוב מהתורה. מכל מקום מהנה, מועיל, העירוב. למה? איך אם זה אסור מהתורה, איך מועיל העירוב שהוא תקנה מדי רבנן? ומכל מקום אין כאן אלא איסור מדברי סופרים. איך זה ירד להיות דברי סופרים? דמדאורייתא אמרינן הועיל ואיל ומקלעי הזדמנו לו אורחים וחזל אל יום טוב גופה וזה יהיה ראוי ליום טוב בעצמו. אז אם כן, אין בזה איסור רק מדי רבנן, ולכן בעירוב תבשילים גם הועיל במקום של איסור דה רבנן. ולכן, גם המשנה ברורה כותב את זה, גם הבן איש חי, גם הרב עובדיה, כל האחרונים זה מוזכר, שביום טוב שיכול להיות בערב שבת, ייזהר להקדים הכנת מאכליו לשבת בכדי שיגמור מלאכתו בעוד יום גדול. למה? כדי שיהיה לנו את הסברה של הועיל והזדמנו לאורחים. אבל אם תסיים 10 דקות לפני הדלקת נרות, איזה אורחים? כולם הולכים להתקלח ולהתארגן לשבת, ובבעיה אין אורחים. לכן צריך להשתדל לסיים, אדם ילמד בתוך ביתו את הגברת, להשתדל לסיים את ההכנה של צורכי שבת שמבשלים ביום טוב בעוד היום גדול, כדי שיהיה לנו את הסברה. טוב, בדיעבד אדם היה לחוץ. הגברת החליטה שהיא קוראת תהילים. יש כאלה נשים חושבות שהן באו לעולם הזה כדי לקרוא תהילים. לא נכון, אישה לא באה לעולם הזה כדי לקרוא תהילים. היא באה כדי לגדל ילדים לעבוד על השם. לא בשביל לקרוא תהילים. היא יכולה גם לקרוא תהילים, תבוא על הברכה. אבל היא החליטה שהיא רוצה לגמור את כל התהילים בתענית דיבור 3 פעמים. טוב, עכשיו עוד מעט נכנסת שבת. נזכרה שהיא צריכה לבשל. אם היא מתחילה עכשיו לבשל, היא מסיימת 4 דקות לפני השקיעה. מה נגיד לה? תבשלי או לא תבשלי? תבשלי, למה לא? תבשלי. אז איך אתה פוסק הזה תבשלי? אמרנו לפני... מה הבעיה? כל עוד שלא השקעה, זה תוספת שבת. לא, היא לא... אז אני חוזר ברוך במיוחד בשבילך. אז היום גדלת. אני לוקח... רבה. אני חוזר. אמרנו קודם שבאופן העקרוני לבשל ביום טוב לצורך שבת, לפי דעתו של רבה, זה איסור דאורייתא. מה מתיר את זה? רק הסברה של הועיל. הועיל ואם הזדמנו לו אורחים, זה מוריד את זה לדרבנן. ואז אם הוא עשה גם עירוב, אז הוא מותר לו לכתחילה. אבל אם אין לך את הסברה שלו, אם יזדמנו לו אורחים... באותו רגע יזדמנו לו השורה, איזה, הוא מסיים דקה לפני השקיעה. באותה דקה... אין, עד שהוא ימזוג לו כבר שקיעה. ואז בגלל הוא קיבל שבת, בדרך כלל הרבה אנשים לפני השקיעה, אתה צריך להגיד ברירות יותר גדולה, זה עוד בעיה. שאפילו 25 דקות לפני השקיעה הזאת. זה המצב של לכתחילה, אז אמרתי לך, לפני, לכתחילה צריך לסיים את זה לפחות משהו כמו 30 לפני הדלקת נרות שבת. אבל... מה זה צריך לשער? אבל אני מדבר עכשיו על בדיעבד, בן אדם לא עשי. בדיעבד, עד מתי אפשר להגיע? זה מה שאני שואל עכשיו. עד מתי אפשר? אז זה לא כזה בשופי שאפשר. אבל להלכה, הילקוט יוסף ועוד אחרונים פוסקים שבדיעבד, כל זמן שהוא יסיים את זה לפני השקיעה,
אפילו 2-3 דקות לפני השקיעה. כאילו שהוא קיבל שבת? בדיעבד, לא. קיבל שבת שבת דקות הבאים, אבל פתאום זה לא. אני חושב שהוא קיבל שבת. לא, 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 לא. לדעת שרבה אנשים, אם הוא לא קיבל שבת. אם לא. עושה תוספת שבת, אפשר מינימום 3 דקות. 3 דקות? לא יודע 4 דקות. 4 דקות. לא יודע מה 4. לא, 4 דקות לפני ה... כן, אז שיסיים, בדיוק. אז שיסיים עוד כמה דקות לפני התוספת שבת, בדיעבד. אם יקרא תהילים בשביל שיבואו לאורחים ולא באו, הייתה עדיין גם הרוסים. קודם כל שתכין את האוכל, ואז תקרא תהילים. קודם כל קורא תהילים, ואז מכין את האוכל. יהיה קטן הרוחים. האורחים יריחו את האוכל, יבואו. נשמעו את התהילים ומה שלי יזדר כולה. ואם הוא אליו בבירור שלא יבואו, אפילו. אפילו. לא, אפילו. איפה הוא יודע? אז בקיצור, הרקות יוסף סוברים לפי רב חסדה. בדיעבד צורכים עוד, בדיעבד. כלומר, לכתחילה הוא אומר לך, כולם אומרים לך, אז יוצא ככה, הלכה ברורה מה שיוצא להלכה ולמעשה, לכתחילה אדם צריך ללמד בתוך ביתו שיסיימו לבשל את האוכל של שבת מוקדם, ביום טוב מוקדם, לא לחכות לרגע האחרון. זה מוקדם, בוא נגיד משהו כמו חצי שעה לפני הדלקת נרות. בדיעבד, לא הספיקו, העיקר שיסיימו כמה דקות לפני השקיעה זה גם בסדר. טוב. במה מערבים? אנחנו יודעים שלוקחים תבשיל ופת. זה לא כזה מוסכם. זה מחלוקת בין רבנו תם לבין רי, בתוספות במסכת פסחים. לדעת רבנו תם, אדוני, אם אתה רוצה לבשל, אז אתה צריך לעשות עירוב תבשילים בתבשיל. ואם אתה רוצה גם לאפות, אז אתה צריך גם פת. תבשיל לא יכול להתיר לך לאפות. תבשיל יכול להתיר לך רק לבשל. אם אתה רוצה גם לאפות, צריך פת. מין במינו. כן, כל דבר לעניין שלו. ורי לא מסכים איתו. רי אומר, לא נכון, ברגע שעשיתי תבשיל, התבשיל הזה מספיק טוב כדי להתיר לי גם לאפות. אני לא צריך עוד דבר מיוחד, עוד פת בשביל לאפות. התבשיל כבר הוא מתיר לי את האפייה. אז יש הרבה מהראשונים שהסכימו עם רבנו תם, הרבה מהראשונים שהסכימו עם רי. השולחן ערוך בסעיף ב' מכל לכם מבפנים, הוא אומר ככה. עירוב זה, עושים אותו בפת ותבשיל. ואם לא עשהו אלא מתבשיל לבד, מותר. זה עבד לבית כולה. זאת אומרת, לכתחילה, המנהג, שחוששים לדעתו של רבנו תם, שפסקו כמוהו גם, רבנו שמשון פסק כמוהו, הטור מביא את זה, רבנו שמשון הזקן, ובעל הלכות גדולות, אז אנחנו לכתחילה לוקחים גם פת. אבל בדיעבד, בן אדם עשה רק מתבשיל. עכשיו אשתו רוצה ביום טוב גם לאפות לשבת. מותר לה בדיעבד על סמך אותו עירוב תבשילים שנעשה רק בתבשיל, להתיר גם אפייה. טוב? מה תיצא במצאנו שלו, לתוך שלנו? אז זהו, עכשיו בוא נדבר על פסח. תיקון זה אותו דבר? זה נקרא בישול או מה זה נקרא אפייה? מה? תיקון. תיקון זה, אם זה בשמן עמוק זה בישול. נקרא בישול. ואם זה לא בשמן עמוק זה נקרא צליה. איך שלא יהיה זה לא נקרא אפייה. בכל מקרה, לא, אני שואל אם צריך להוסיף את זה לפי רבנו תם. אה, לא. הוא לא התייחס לזה, אמר רק תבשיל ואפייה. אמר תבשיל זה רק, זה תבשיל ובת, אבל לא עושים גם צלי וגם... רק תבשיל ובת. ואם הוא רוצה באמת לעשות מנגל לבות שבת? אז תבשיל מתיר את זה. תבשיל מתיר את זה? תבשיל מתיר. אוקיי. המשנה ברורה כותב, וגם זה דין מוסכם, שאם אדם לא מתכוון לאפות, אשתו לא הופעה. כל הזמן קונים לחם מוכן, עוגות מוכנות, לא הופעים בבית. אז הוא לא צריך, אפילו לכתחילה לא צריך לשים פת. לכתחילה ישים רק תבשיל. יש לזה משמעות השנה. השנה על פי רוב אני מאמין, לא יודע, לא יודע איזה מבטאים של כולם, אבל רוב האנשים ככה אני מאמין, ביום טוב שביעי של פסח הזה לא יעפו לשבת. הרי לחם אי אפשר לאפות. והעוגות של פסח, לא יודע כמה יעפו עוגות מקמח מצה לכבוד שבת. אז הגבר, אתה אומר, אני ביום טוב גם ככה לא מתכוונת לאפות. שאלה אם תרח, מה זה בעניין האפייה? כאילו, שלא מתאפייה, זה כבר פול. אין אפייה, אפייה. אז הגברת לא מתכוונת לאפות. מצות רכות היא לא תעשה בבית. מי עושה היום מצות רכות בתנורים של הבית? בודדים. לא עושים את זה, זה לא מצות. אפשר? מי שרוצה, יעשה, אבל זה לא מצות. אפשר? לא, לא מבחינת הלכה. אפשר לעשות בתנור של בית? כן, יש אפשרות, יש אפשרות. יש אפשרות, אבל... לא, מבחינת המעלות, זה מספיק? כן. יש, אבל זה לא מצוי, זה לא מצוי. רוב האנשים, נכון, רוב האנשים לא עושים כזה דבר. אז השנה, נגיד, מי שאשתו לא מתכוונת לאפות, כמו נראה לי הרוב המוחלט של האנשים, לא צריך לעשות עירוב תבשילים גם עם מצה. מה אתה עושה עם מצה? בשביל מה? אתה לא מתכוון לאפות.
אז רק תבשיל, לא צריך מצה. אלא אם כן, מי שאשתו מתכוונת לאפות, שישים גם מצה. אבל מי שלא, רק תבשיל וזהו, לא צריך מצה. כל הדעות. לכולם, זה מוסכם. זה לכתחילה, זה לא בדיעבד, זה לכתחילה לכל הדעות. סתם מיותר לעשות עם מצה, לא צריך. אבל אם הוא שם, זה לא מהווה בעיה. לא, זה סתם. התרגלנו. זה רק מראה שהוא לא יודע את ההלכה. מי שיודע את ההלכה לא עושה סתם. צריך לדעת, גם ככה שאדם עושה מה שצריך, אז הוא מפוקס. אנחנו הורגלנו מאז ומתמיד לשים גם או מצה או... זה חוסר ידיעה. לא, אבל זה צריך שני תבשילים, לא? תבשיל אחד, כן. אולי בתחילה לא לשנות את זה. אולי באמת, באמת, מי שאמר לי... אולי באמת כדאי לא לשנות את זה. עשיתי שיעור השבוע בברנע, מי שאמר לי כן, אבל עכשיו הוא יתבלבל, פעם הוא יגיד... נכון, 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 יכול להיות. מי שחושב על עצמו, מי שחושש שהוא ישקע, שהוא יתבלבל, הוא רוצה לשים את המצה, זה לא גורע. אבל האירום עצמו, מה אומרים? בדן אור רובה יש עלה להשול, זה ולבשול ולאפוי. אבל זה אם אתה מתכוון לאפות. אם אתה לא מתכוון לאפות. אז למה אתה אומר את זה? זה הנוסח, אל תגיד. אומרים אבל, אומרים את זה. אל תגיד, הנוסח הזה, זה לא הלכה למשה כתובה, זה לא קסם. זה נוסח שהחכמים קברו אותו, כדי להגיד לך, שתסביר לעצמך ותגיד, מה נתיר לי העירוב הזה לעשות? אבל אם אתה מבין עניין, ואתה מבין שאתה לא מתכוון לאפות, ואין לך שום עניין להתיר את האפייה, אז שישאר האפייה אסורה. גם רשום בסידורים, שמי שלא מבין את המינים, נגיד את זה בעברית, שהוא מבין. בשפה שלו, בשפה שלו. לא חייב להגיד את כל מיני שרשום. למה אומרים היום תבשילים לא בשביל תבשיל? אם זה רק אחת יריות. כי זה השם קיבוצי לכולם. זה גורם לך לערב את התבשילים שאתה מכין לשבת. לשבת אתה מכין כמה תבשילים. לשבת. אז אני מתחיל את הבישול של התבשילים. זה מערב את התחלה ואת הסוף של הבישול. עירוב של התבשילים. בסופו של דבר אני מגיע לשבת שיש לי תוצאה של כמה תבשילים. העירוב הוא גורם לי מצב שאני התחלתי את זה לפניכם ואני ממשיך אחר כך. זה מערב את התבשילים. בסדר? לכן נקרא בין שם. גם נוסח אחיד לכולם. הרוב כן עושים גם את זה לגמרי. לא, לא, הוא אומר שני תבשילים, לא פת ותבשיל. לא פת ותבשיל, שני תבשילים. כי בכל העירוב תבשילים, שני תבשילים. בכל מקרה יש שני תבשילים. לא? למה? ההתחלה שבשבת להציג את התבשיל הראשון בשביל להערב ויש לך עוד את התבשילים, לא עשית. טוב, אם אדם עשה עירוב רק מפת, השנה זה בכלל לא מצוי, אבל השנה מסוימת הוא לא ידע, עשה עירוב רק מפת. לא עשה תבשיל, אמרנו לך תחיל לצריך לעשות תבשיל ופת. ובדיעבד יכול לעשות רק תבשיל, אבל לא, עשה רק פת. האם פת תועיל לו כעירוב תבשילין או לא? תשובה, פת לא תועיל. לא יועיל לו אפילו לא בדיעבד. למה? הגמרא במסכת ביצה בדף ט"ז אומרת שהעירוב צריך להיות בדבר שמלפטים בו את הפת, דבר שמתלפט עם הפת. לכן אומרת הגמרא, פת לא יכול להיות עירוב תבשילין. למה לא? כי פת לא מתלפט עם פת. הגמרא שם אומרת, הנה בבלעי טיפשאה, דאכלה נמה בנמה. רק הבבלים טיפשים אוכלים לחם בלחם. אבל מי שלא אוכל לחם בלחם, מי אוכל לחם בלחם? לא אוכלים. לכן פת זה לא דבר שמתלפט בפת, לכן אי אפשר לעשות עירוב תבשילין מפת לבן. זאת גם הסיבה שלא עושים עירוב תבשילין מאורז. אם אדם יש לו אורז, רוצה לעשות עירוב תבשילין מאורז. אי אפשר לעשות עירוב תבשילין מאורז. למה? לא מפת. כי אורז זה לא מתלפט עם הפת, אז לא עושים עירוב תבשילין מאורז. ולדעת אתון איזיים קוסקוס הולך עם... אפילו בגלל הבד. קוסקוס ומעריך שעוד לך. היו אוכלי שכראיתי שאומרים קוסקוס עם לחם. היום אף אחד לא אוכל ככה. אבל לא אוכלים לו, אז מה זה לא אוכל? גם אורן אוכלים וגם לפעמים לא אוכלים להם. זה בתלה דעתם אצל רוב בני אדם. רוב בני אדם לא אוכלים ככה. בני אדם יש לו רק... רוב בני אדם עלי אדמות לא אוכלים ככה. אולי רק לפני 100 שנה בג'רבה, או בתחילת המושב. אולי בגלל שהיה קשה, אבל רצו לסבול, לסבול. מקרונים... רוב בני אדם לא אוכלים מקרון עם לחם, רוב בני אדם לא אוכלים אורז עם לחם, רוב בני אדם לא אוכלים. זה לא נקפץ, זה לא הולך ביחד. מי שלא מברכיה, מה אתם אומרים? אוכלים אורז עם לחם? לא מזבימוש. או יש דברים מיוחדים. רוב רגילים לא. יש הרב רוטב ויש הרב זקת, מה? הספגטי? אתה רוטב אתה אוכל, אתה אורז, אורז, אורז לבן, יבש, בלי כלום. אתה אוכל עם לחם? אפילו התאילנדים, נכון, הם אוכלים כל היום אורז.
הוא אוכל רק תקנון עסק אורז, מה הוא? הם לא אוכלים לחם בכלל. בצק הם לא אוכלים. טוב, אז בגלל זה גם לא עושים עירוב לא מאורז ולא מקוסקוס וזה. הנה, נגיד, עירוב התבשילים, פעם עשית עירוב התבשילים מאורז או מקוסקוס? אף פעם לא. נכון, עושים ביצה. נראה גם איך הגיעו לביצה. למה ביצה? תבשיל. כן, ביצות ביצה. אה? כי נשמרת. יפה, הרב בן ישחר כותב בגלל שהיא נשמרת. בתקופתם לא היה להם מקררים. אני אסור אוכל עכשיו זה. אבל בתקופתנו, שיש מקררים, יש מצווה מן המובחר, לא חייב, לא חייב. מצווה מן המובחר שיבור לו חתיכה יפה. לא יקח איזה ביצה, יקח חתיכה של בשר, חתיכה של דג. למה? שבושלה, ואחר יש עוד הידור, הידור, לא העיקר הדין, הידור, שהדבר הזה יבושל לצורך העירוב תבשילי. במיוחד לצורך העירוב תבשילי. אתה בא לעשות את זה בנפרד. כן, זאת אומרת, לכאורה, האדם יכול לקחת קופסה טונה, זה גם מבושל, הטונה בקופסאות היא מבושלת. וגם את זה יכול לעשות עירוב תבשילי. זה גם טוב, אבל אם זה או ביצה, מה עדיף? עדיף ביצה. למה? כי את הביצה אתה מבשל במיוחד לצורך העירוב תבשילי. לכן יש בזה הידור, זה לא עיקר הדין, זה הידור. לכתחילה צריך לאכול את זה. שיר, נגיד, שיר יכול להיות תבשילי. שיר יכול להיות תבשילי. זה לא מבושל. מנוע, כבוש, כבוש. כבוש, כדי שיהיה זה כבוש צריך שיהיה זמן שמשך שיעור כבישה. הוא כבוש מזמן, כי הוא שיעור כבושות לא לא מעין בזמן. אתה לא בוטו לא. אתה לא מדבר על שיעור, אתה מדבר על חמוצים כבר. לא כל דבר יש כבושה. אבל אני חושב גם מקודם. יומיים מקודם, שיהיה ירתם. יומיים מלח. כן. אבל צריך להיות ימיית, 24 שעות היה. 24 שעות היה. לא, יומיים קודם, יומיים 24 שעות, יומיים קודם. והוא שרוי כולו בפנים, יש קצת למטה, אבל הוא לא שרוי. לא, לא. זה כל דבר כבוש כיבושה. לא, זה לא, זה לא כבוש כיבושה. זה לא משיב, זה לא משיב. זה לא קצת למטה, זה לא. לא בושה במיוחד, גם כן אם זה בושה, זה לא בושה. לא, אבל אמרנו שבושה במיוחד זה לא היא כבוש, זה נקרא בושה. אם אתה עושה אותו באותו יום. גמרא בשם בחולין קופתת אומרת, אמר שמואל, כבוש הרי הוא כבושה. כן, אבל כתוב בהלכה שזה לא כל דבר. לא יודע, לעירוב תבשילי לא ראיתי התייחסות עם כבוש כבושה. לא, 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 זה פשיעה. אדם שיש לו רק לחם, כאילו, בזה שהוא יוכל, כאילו בצבא, במקום כלשהו. אז הוא לא יעשה... אז יכול להיות להנדיק כי העירוב זה. הוא יודע שבשב הדוחה רק לחם, אין לו משהו. עכשיו זה יום שישי וזה כזה, יעשה את העירוב שם. שבימה, אין לו גם ככה מלבשל, אז מה יעשה? לא, אז מכוח מה, אז איך הוא יכול? אי אפשר לעשות אירוע על פת. פת לא תופס, סתם, ברכה לבטלה, לא יכול לעשות. למה, הוא ברך, מה זה ברך? שם ברכה? ברכים. ברכה, ברכה? בטח, שגיד שם זאת אמצע, מה ראה, בטח, ברכה בשם מלכות. טוב, הפרי מגדים כותב שהדבר שמבשלים צריך להיות מבושל כל צורכו מערב יום טוב, זאת אומרת, לא היה דבר שהוא מבושל קצת, ואז אתה מתכוון להמשיך את הבישול שלו ביום טוב, אלא דבר שיהיה מבושל כל צורך. אז עד עכשיו דיברנו על במה מערבית, נסכם. אמרנו לכתחילה, אדם צריך לקחת תבשיל ופת, עם כוונתו לאפות. אם אין כוונתו לאפות, רק תבשיל ולא צריך פת. אם כוונתו לאפות, לכתחילה ישים גם פת. בדיעבד, אם הוא לא שם פת, יכול לאפות אפילו רק על סמך התבשיל. התבשיל צריך להיות תבשיל כזה שמלפטים בו את הפת. לכן אי אפשר לעשות עירוב, לא על לחם, לא על אורז, לא על קוסקוס, לא על ספגטי, ולא על כל דבר כזה שלא נאכל עם לחם בדרך כלל. רוב האנשים לא אוכלים אותם. אלא צריך דווקא דבר שנאכל עם הלחם. יש לנו הידור מצווה, מצווה מן המובחר, שנבשל את הדבר לצורך העירוב תבשילי. לא הדבר שסתם מגושל בצורה סתמית. הדבר הזה גם יכול לבוא לידי ביטוי בשנים שבהן זה יותר רלוונטי האפייה. אז יש לחם קנוי, אדם לוקח עירוב תבשילי, אם לוקח פיתה. זה גם טוב, עיקר הדין זה גם בסדר. אבל אם אשתו אופה לחם בבית, אז יגיד לה, תאפי גם איזושהי לחמנייה קטנה לצורך העירוב. ואז יקיים מצווה מן המובחר. לא חייך, זה לא עיקר הדין, זה הידור מצווה. אתה מגיאורגיה, נכון? בטח מגיאורגיה. אני מגיא לך באשמגה שפה ב... אני גם פה וגם שם, ראית משתר בתקופה. אז לגבי השיעור של העירוב, כמה הכמות, האם צריך שיהיה כמות מסוימת? הבית יוסף מביא בשם המורדכי, שבירושלמי כתוב שצריך לקחת כזית תבשיל וכבצה פת. אבל אומר המורדכי זה רק בירושלמי, בבבלי אצלנו משמע שאין חילוק. כזית פת, כזית תבשיל, שניהם רק כזית, לא צריך כבצה. אז זה המורדכי. השולחן הערוך, מה הוא פוסק? הרי יש לנו כלל שיש מחלוקת בין הבבלי לירושלמי, אלא רק כמו הבבלי. אז השולחן אומר כזית. במיוחד שאמרנו שבדיעבד מספיק אפילו רק תבשיל. כל העניין של הפת, זה
זה רק עוד חומרה. מה המחלוקת ביניהם? מה המחלוקת ביניהם? בגלל ברכת המזון? ברכת המזון זה תרומת אוכלי. זה משהו אחר של הפת, כן. יש לה נטילת ידיים, שיעור שראוי לנטילת ידיים ולברכה. אבל מכל מקום, לדעת השולחן ערוך, אפילו שיקח כזית, וכזית זה גם טוב. לא נורא. הרמה מביא בשם האור זרוע, שלכתחילה ייקחו קבצה פת, וככה גם המנהג. לכתחילה לוקחים קבצה פת. אבל בדיעבד, גם אם הוא לא לקח פת בכלל, אמרנו שזה בסדר. אדם שלוקח ביצה לעירוב תבשילין, צריך לשכוח, לא לשכוח שלא לקלף אותה. כי אם הוא יקלף אותה, כבר יהיה אסור לאכול. המלח, משהו. אם הוא מטבלן אותה, זה משהו אחר. אבל אם הוא רק מקלף אותה בלי לטבלן, אפילו שהוא שם אותה במקרר, הוא לא מועיל, ואסור לאכול אותה, אז כל העירוב שלנו... כיסוי מועיל סתם, בכל הדברים. אני גם לא כל כך זכיתי להבין למה, לא? אבל אומרים להלכה שלי. הביצה לא משנה אם היא מושלת או לא, אסור. אם היא לא מבושלת, אז איך תשאיר את זה? כן, כן, זה לא שייך. אבל אם היא מבושלת, אסור להשאיר אותה לילה שלם, אם היא לא מטובלנת, זה שהיא לא מקולפת. אם היא לא מקולפת, זה מותר. אם היא מקולפת, זה בא. באמת, ביצה חיה. כשנגיד שאלת אותה בכוס, טוב, קרה, היא לא תקלפת. אסור, בעיה. אבל בעיה? אם היא מבושלת, זה בא. אפילו שזה לא ראוי לאכילה. קודם כל זה ראוי, אבל אנחנו לא פחדים מזה, פחדים מהנחשים. תומה. זה גם משום תאומה וגם משום הנחשים וכל מיני... למה? זה נקרא מים? לא. לא משנה, בקיצור זה... זמן עשיית העירוב, מתי עושים את העירוב? אז אמרנו לכתחילה, אדם יניח את העירוב דווקא בערב יום טוב. זאת אומרת, מחר. אם אדם עכשיו חוזר, היום מהשיעורים, לא, זה האוכל, הבישול. זה מה שדיברנו... אני מדבר על העירוב בתבשילים, הוא אומר שהכי טוב לעשות אותם בבוקר. זה שלא ישקע. כן. לכתחילה אין בזה, כאילו, זה לא אין, זה רק שלא יש כאן. אם נגיד אדם היום חוזר מכאן מהשיעור, הוא אומר, עכשיו דיברנו על עירוב תבשילין, אני עושה מהיום. לא רוצה לשכוח, לא רוצה להסתלב, רוצה לעשות מהיום. יכול לעשות, אבל זה לא לכתחילה, זה דיעבד. לא ניכר. אבל זה אפשרי. להלכה זה תופס. אם הוא עשה בדיעבד, זה תופס. אבל לכתחילה... אתה אומר שזה עירוב תבשילין? כן. לכתחילה לא יעשה כאן. העירוב תבשיל עכשיו, אדם... לפני הבישולים או אחרי הבישולים? לא, הבישולים אתה מבשל ביום טוב. כן, אתה לפני... אתה עושה בערב יום טוב. בשביל שאתה יום חמישי, נכון? מחר יום חמישי באיזה נושא? מחר אתה עושה את העירוב תבשיל, ביום חמישי. את הבישולים מתי עושים? ביום טוב, ביום שישי. כן. זה לא יותר. אבל מי שיכול לעשות את זה ככה, בכלל יותר טוב, לא? את מה? בדרך כלל מבשלים כאילו לפני יום טוב. מי שרוצה לבשל לפני יום טוב, שיבשל לך. אבל אם אדם רוצה אוכל טרי לשבת. כן, עשה. מה שלכל אחד יש לו שוב. אבל לא, שאני לא כיוונתי לעשות את הבשלים. בשלב, כמו אתמול, מחר, זאת אומרת, בשלב כל מיני תבשלים. וזה פתאום אני החלטתי, נגיד, הוא אמר, בערב חג הזה, שזה יהיה ערב תבשלים. אמרנו שאפשר. או שאני יכול לעשות... לא, אפשר. אפשר לקחת תבשיל שמושל באופן סתמי, לא במיוחד לצורך העירוב, ולהשתמש בו לעירוב תבשילי. אם הוא יגיד עליו, ייקח אותו, ייחד אותו לעירוב, כן? יעשה את מעשה של העירוב. זה מחדים אותו. ברך עליו. הכי מוחד. מוכן להחד אותו. הנה, עכשיו עבר. באופן עקרוני הזמן, זה מחר. יום חמישי, מחר עושים את העירוב תבשילי. לכתחילה אדם יעשה את זה מוקדם. למה מוקדם? שלא ישכח. אבל באמת אפשר, הזמן שלו, עד השקיעה אדם יכול לעשות מתי שהוא רוצה. מה הדין בבין השמשות? הגיעה השקיעה ואדם תופס את הראש, מקלחות, ילדים, זה קפץ לו על הראש, זה הלך מפה, זה... שכח. עכשיו כבר שקע השמש, אשתו כבר הדליקה נרות. עוד לא עשה עירוב. לא תפילה. מותר לו לעשות עירוב עכשיו או אסור לו? לא תפילה. מותר, מותר. 13 דקות. עד 13 דקות בעת. אז הרב ילקוט יוסף פוסק שמותר לו בדיעבד, מותר לו בדיעבד להניח עירוב בבין השמשות ואפילו בברכה. הרב ילקוט יוסף זה הרב יחבדה, הרב עובדיה ביחבדה, חלק ו' סימן למד א', פוסק שמותר לו לשים עירוב תבשילין בבין השמשות בברכה. תשימו לב למקרה הבא, בן אדם יותר מעופף מהראשון. זה תפס את עצמו בבין השמשות נזכר. הבן אדם הבא הוא גם את זה לא תפס. בחג. הגיע כבר לבית כנסת, יושב בבית הכנסת, אחד, מתחילים את המזמור של החג, פתאום חבר שלו אמר לו, תגיד, עירוב תבשילין עשית? לא עשה עירוב תבשילין. הוא יכול לסמוך על הרב, יכול לסמוך על הרב שלנו. בסדר,
עכשיו הבן אדם נמצא במכנסת. עוד לא צאת הכוכבים. אם צאת הכוכבים, הלך, נגמר. שלום ולהתראות, צאת הכוכבים אין ארנו דבר. אבל לפני צאת הכוכבים, הוא נמצא בבית הכנסת. אז מה יעשה? אם יש לו מספיק זמן לחזור הביתה ולעשות העירוב, לחזור הביתה ולעשות אותו בברכה. אם לא, אז יגיד רגע, מה אשתי בשלה? יש איזה סיר עם הקציצות. אז הקציצה היא שם בסיר, הוא עכשיו בבית כנסת, כן? הוא חושב על חולתי, בלי קבלים. הוא מהבית כנסת, חושב על הבית. הקציצה היא תהיה עירוב. ואפשר לעשות לך עירוב, אבל לא יברך. בלי, למה? בוא נסביר מה יהיה. הביתה, העירוב תבשילין, כל התקנה הזאת זה תקנה מדי רבנה. הרי אמרנו שמדי אורייתא מותר לבשל יום טוב לשבת, מדי אורייתא אפילו בלי עירוב. כל מה שיש איסור לבשל, אלא אם כן אני עושה עירוב, איזה איסור זה? דה רבנה. לכן כאן, שיש מחלוקת האם אפשר לעשות את זה או לא, מה אומרים? ספק דה רבנה לכולה רשע. אבל... הבאנו אותם מצרפים, אפשר לצאת את המשטר. אני פחד שהוא מגיע והוא לא יודע איך להגיע. אני מביא אותו, אני מביא את הטלפון הזה. יש מי כן שאתה תראה לי כמה שזה אני צריך. אז אתה טוב? הבאנו אותם. אין לי עליי, זה בטלפון, זה זיכרונות, הכל. הבאנו אותם, אפשר לצאת. לא ראיתי לו פסקים עליו. מכל מקום אנחנו אומרים ספק דה רבנן לכולה ואפשר. אבל לגבי הברכות, אומרים ספק ברכות להקל. ספק ברכות להקל, אפשר לצרף רבנו אותם, כי יש ספק אחד. ספק ברכות להקל. אי אפשר לצרף רבנו אותם, כי רק ספק אחד זה יוצא. כן. אם זה שתי ספקות, מילא אבל. זה כבר חשבונות. טוב. לגבי האכילה של העירוב, האם... אוכלים את העירוב, מה עושים איתו או לא עושים איתו. אז קודם כל, עד לפני כניסת שבת, אסור לאכול את העירוב. למה? כי אם יאכלו את העירוב, איך יבשלו לצורך שבת? הרי כדי שיהיה אפשר לבשל לצורך שבת, צריך שהעירוב יהיה קיים. אם העירוב כבר נאכל ביום טוב, איך תבשל לצורך שבת? לכן אדם מה יעשה? ישים את העירוב, לא במקום באמצע המקרר שנראה ביחד עם כל הדברים שם, ואז כל מי שרוצה העירוב יאכל, ואז אחר כך נמצא את עצמו בלי עירוב. שים אותו בצורה שיהיה ניכר שהוא העירוב. שאור אותו באיזה סקית, ישים פתק, עירוב, זה שאנשים ידעו לא לאכול אותו, לא? עד כניסת שבת. שבכניסת שבת מה? בכניסת שבת, אז לגבי התבשיל, כבר ברגע שנכנסה שבת, כבר במצב שנכנסה שבת, התבשיל הוא יכול לאכול. לגבי הפת, אז ככה. הפת, הוא לוקח אותה, עושה מן הלחם משנה לסעודה הראשונה. סיים, לא אוכל אותה, משאיר אותה בצד. לוקח אותה לחם משנה עוד הפעם בסעודה שנייה. ובסעודה שלישית הוא בוצע ערב האוכל. למה? למה כל הדבר הזה? יש לנו כלל כיוון להתעביד באחד המצווה, התעביד מצווה אחרים. נכון, מה שאתה עושה את הביאור חמץ, יש כאלה לוקחים את ארבעת המינים. לסוף ביחד, למה? כיוון שנעשה בו מצווה אחת, תעשה בו מצווה נוספת. אז גם כאן, כיוון שעשית בו מצווה אחת של עירוב תבשילין, תעשה בו עוד מצווה, איזה מצווה של לחם משנה. אז עוד מצווה של לחם משנה של הבוקר, עוד מצווה של לחם משנה של סעודה שלישית והביציאה של סעודה שלישית. מה קורה לגבי אנשים שאנשים שהם לא אוכלים בבית, הולכים להתארח אצל מישהו אחר. אז יש כמה מקרים. יש מקרה שאדם הולך להתארח במקום מסוים וגם ישן שם. אם הוא גם הולך להתארח במקום וגם ישן שם, אז הוא לא צריך לעשות עירוב תבשילין. הוא יוצא בעירוב תבשילין של בעל הבית ששם הוא מתארח. אבל אם אדם הולך לאכול בשבת, אפילו בשבת, אצל משפחה מסוימת, והוא לא בבית שלו, הוא לא יבשל לשבת. הוא לא יבשל, אשתו לא תבשל שום דבר לשבת. אבל הוא חוזר לישון בבית. בליל שבת בלילה הוא חוזר לישון בבית. אז מה עושים בכזה מצב? הוא צריך לשים עירוב תבשילין, אבל בלי ברכה. למה? כי הרי אם אדם חוזר לישון בבית, אז איפה הוא מדליק נרות שבת? בבית. מדליקים נרות שבת איפה שישנים. אז הוא חוזר לישון בבית, צריך להדליק נרות שבת. אז נרות שבת למה מדליקים? שלום ביתו, שיהיה אור בבית. לכבוד מה? לכבוד שבת. אבל מתי אתה מדליק את הנרות שבת? ביום טוב. אז אם לא עשית עירוב תבשילין,
איך יהיה מותר לך להדליק נרות מיום טוב לשבת? אבל זה מכין מיום טוב לשבת. אתה לא יכול להכין מיום טוב לשבת. אז יש בזה מחלוקת, האם רק בשביל הדלקת הנר לבד צריך לעשות עירוב תבשילין או לא. אז כיוון שיש מחלוקת, מה אומרים לאדוני, עירוב תבשילין תעשה, אבל ברכה אל תברך. לברכה אל תברך. אבל יותר טוב שאותו זוג, או ילדים, מה שלא יהיה, שהם ישנים בבית ואוכלים במקום אחר, הולכים להורים לאכול, או לאח שלו הולך לאכול בשבת, אבל הוא ישן בבית, יגיד לאשתו שביום טוב, שתתכוון לבשל איזשהו משהו, אפילו להרתיח קצת מים לכבוד שבת. ואז אם הם יבשלו ביום טוב קצת, אפילו להרתיחו מים לכבוד שבת, יוסיף קצת מים במחם. יש לו את הכוס, יש לו מחם של זה, שהוא שם עכשיו, שיהיה לו מים חמים לשבת. אז הוא בכין אותו לפני יום טוב. אז הוא בשבת ייקח כוס מים מהבאר, אז יוסיף למחם הזה. ואז אם הוא מוסיף, נמצא שהוא מבשל ביום טוב לצורך שבת. ואז הוא יכול להרשות לעצמו לעשות עירוב תבשילין בברכה ולפתור את כל הבעיות. במיוחד שכתוב בשולחן ערוך שיש מצווה על כל אחד ואחד לעשות עירוב תבשילין. זה פטנט. כן, הוא מכניס את עצמו לחיוב. אז האם להדליק בשרגע זה דרך אגב או דרך אגב? לא, זה מחלוקת, האם רק בשביל הדלקת הנר צריך לעשות עירוב או לא. אולי מהדליקו שרגע זה דרך עיקר. אז יש מחלוקת. טוב, עכשיו אדם רוצה לערב עבור אדם אחר. נניח, הוא יודע, ההורים שלו הם כאלה דתיים נחמדים כאלה. הם לא מבשלים בשבת. בשבת לא מבשלים. אבל העירוב תבשילים, עזוב אותנו, זה כבר החמרות של ה... עזוב אותנו. אז הוא יודע שאמא שלו הולכת ביום טוב לבשל לשבת. אבל העירוב תבשילים היא לא מתכוונת לעשות. זמן, תן לה לעבור איסור לרבנן, מה יעשה? הוא אוכל שם? לא, אפילו אם הוא לא אוכל שם, הוא בבית שם. אם הוא אוכל שם, פשוט שהוא יכול לעשות, אין בעיה. לא, הוא לא אוכל שם, הוא בבית שם. הוא בבית שם, לא? הוא רוצה להציל את אח שלו, להציל את הבן דוד שלו, להציל את הסבתא, להציל את הדודה, הוא רוצה להציל אותם איסור. איך יעשו לי בכלל? צריך שהם יפרישו, הוא לא יכול לעשות שם מישהו אחר. אז מה הוא עושה? הוא מתקשר אליהם מערב שבת, מערב יום טוב. אומר להם, אמא, את יכולה למנות אותי שליח? לעשות לך עירובי תבשילין? אומרת לו, מה? מה זה עירובי תבשילין? לא, תמני אותי לעשות שליח, להיות שליח שלכם לעירובי תבשילין. אומרת לו, אם זה טוב לך להיות שליח, תהיה גם שליח פיצה, תהיה שליח מה שאתה רוצה. איזה שליח שאתה רוצה תהיה. אומר לו, תודה רבה, תזכי למצוות, תהיה בריאה. הוא לוקח עכשיו בבית שלו אוכל שהוא שלו, אבל צריך שזה יהיה שלהם האוכל, לא יכול לעשות עירובי תבשילין על אוכל שהוא לא שלהם. אז מה יעשה? ייקח בן אדם אחר, יכול להיות אפילו הבן אחד מהבנים הגדולים שלו, או אשתו ומשאל אותך, תגיד לה, תקשיבי, תראה את הדבר הזה, זה אני רוצה לה שזה יהיה שלהם. שזה שלא צריך לעשות מעשה קניין. אז תגבי את הדבר הזה תפח, ותתכווני לזכות לפלוני. זכין לאדם שלא מדעתו. אז עכשיו, היא הגביעה את זה, והחפץ הזה, האוכל הזה נהיה... שלא בפניו. מדעתו זה מדעתו. לא, זה לא מדעתו. למה? שליח לעשות עירוב. אם הוא לא יודע קניין, סתם הוא לא יודע. לא, אפילו אם הוא לא יודע אז מה... אז למה התקשר אליו? רק למנות אותו שליח. לא צריך, לא מדעתו. בדיעבד גם זה, גם בלי זה בסדר, אבל לכתחילה צריך שמנו אותו שליח. אז הוא עושה את הדבר הזה, מגביעים את הדבר הזה, ואז הוא הופך להיות שלהם, ואז הוא מרים את הדבר הזה ביד ימין, אומר, ברוך אתה השם על העירוב, בדין ערובה ישר עליו וכו'. ואם הוא צריך לעשות גם לו, גם לו, עושה כזה ברכה, שתי ברכות, כאילו. שני עירובים שונים. יכול להפעיל בזה, בברכה אחת תעשה את שני. נגיד יהיה שלי ושל כל העולם. ואת התבשיר מוביל להלך את זה לבית? לא חייב, לא חייב לאכול את התבשיר. עכשיו מה קורה אם אני מתארח אצל בן אדם? אני לא בטוח שהוא עשה איזה תבשירים או לא. אפשר תהלך? לא יפה. רגע, מחילה רק נראה שהרב שצריך להגיע. הוא מכיר את המקום. כן, אבל הוא היה צריך להגיע. מה היה? אולי שחוזר.